יש כזה בדיחה, כנראה שלא הייתה אף פעם, אבל בדיחה שמישהו התחתן והאבא של הכלה נתן לו מתנה חמור. ועד אחרי החתונאים חוזרים לבית של החתן היה רחוק. אז הולכים עם החמור, והוא, הבעל נורא נחמד, מסור, אמר לאשתו לרכב על החמור. הולכים, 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 באו אצל איזה עיר, כל האנשים עומדים בצד וצוחקים, תראה, תראה, תראה מה זה. רק התחתן וכבר היא יושבת על החמור, היא שולטת, היא עושה מה שהיא רוצה. אוקיי? מה עושים? ומה לה, סליחה, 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 את הולכת, ואני עולה. אוקיי, כך עשו. הולכים, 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 באו לעוד כפר, אנשים אומרים, זה לא יפה, אישה הולכת ברגל. זאת אומרת, יודעת מה יש לי? יצא שתינו נעלה לחמור, עלו שתינו לחמור. ממשיכים ללכת, ללכת, באים לעוד כפר, וכולם אנשים אומרים, ריבונו של עולם, חמור מסכן, סוחב שתי אנשים, חמור סוחב אחד, מה אתם? אתה צודק? אז הוא אומר לשתו, אוקיי, אנחנו עכשיו הולכים, והחמור הולכים, הולכים, באו לעוד כפר, אומרים, אנחנו לא מבינים, יש חמור, יש אשתך, יש אתה, וכולם הולכים ברגל, מה זה? זאת אומרת, שאת יודעת, נכון, אבל יש לנו בעיה, אני לא יכול לבד, את לא יכולה לבד, שתינו ביחד לחמור לא טוב, בוא נסחוב ביחד את החמור. זה אנשים שאין אישיות. אני זוכר, היה אצלנו בבית פרופסור ברנובר, ואז הוא אמר, אמרה נפלאה, הוא אמר, הייתי אצל נשיאים של אמריקה, של אנגליה, וואו, היה הרי פרופסור עולמי שיצא מרוסיה, היה מעומד לפרס נובל. אבל היחידי שהרגשתי שהוא איתי, זה רבי מלובביץ'. כל אחד שדיברתי, ואנחנו הרבה פעמים רואים, ושאנחנו מסורכים עם מישהו רואים, שהוא כבר חושב על משהו אחר. הוא כבר חושב על התשובה שהוא עונה לי. הוא חושב מה הוא יכול להרוויח ממני, מה הוא יכול להשתמש בי או בקשרים שלי וכו' וכו'. הוא אומר שבאתי לרבי, הרגשתי ועמדו בחוץ שורה ארוכה, זה היה אמצע הלילה. ועוד היו צריכים עוד להיכנס, והרבי היה כל כולו איתי. רבי אף פעם לא התיישב על גב של הכיסא. תמיד היה מתיישב על השפיץ של הכיסא, כל כולו לבן אדם.